היי, אני עדי מאנימלס ותודה שהצטרפתם לעוד סרטון. כאן איתי נוי קאי. עשינו לכם שני סרטונים, מה שאנחנו מצלמות עכשיו, וגם יש סרטון בערוץ שלה. אתם יכולים להיכנס לסרטון שצילמנו אצלה או כאן למעלה, או בסוף הסרטון, או בתיאור כאן למטה. אז היום אנחנו עושות את אתגר השייק. בעצם מה שקורה זה שיש כאן שאלות, כל אחת יבחר שאלה בתורה, אנחנו לא יודעות מה השאלות. זה שאלות אמריקאיות בנושא של בעלי חיים. תשובה נכונה, אנחנו בוחרות משהו מהדברים המאוד נחמדים שיש כאן, ותשובה לא נכונה, אנחנו הולכות להיות מופתעות עם דברים פחות נחמדים, אני מניחה, וכל אחת מוסיפה את זה לכוס שלה. הפחד מהאי ידיעה, מה הדברים הלא טובים, כן. הולך להרוג לי. מי מתחילה? יאללה, אני אתחיל, נו. אוקיי, יאללה. אני רוצה להגיד מראש, אני לא הולך לדעת כלום. אני מודעת לזה, זה בסדר. בלי שפתאום יהיה משהו שאני יודע, יואו. מתי התחילו המשלוחים החיים של עגלים וכבשים חיים שמובלים ממרחקים לארץ? יואו. או 1920, או 1974, או 1999, או 2015. אין מצב שזה התחילה ב-2015, כי היה זה שיח הרבה לפני. כן, נכון. הייתי צמחונית לפני, 13 שנים כבר, 15, whatever. 1920, כאילו, מאז מתמיד היה, לא? 1920? לא! ההימור שלי זה 74? 99. למה נהיינו רעים כל כך מאוחר? מה קורה לי? יש לנו פה עוזרת חמודה מאחורי המצלמה, שהולכת לבחור לנו את הדברים הכי מגיעים בעצם. אוי, לא. לפחות נורא מזה ציפיתי, לפחות זה משהו שבנפרד, כדבר, אני אוהבת. יש לנו פה מלפונים, וואי, תודה לכם שזה במלח ולא בחומץ, כי הייתי מתה. כאילו זה מדהים איך דבר כל כך טעים יכול להיות כל כך מגעיל בשייק, שזה כל כך לא הולך לעבוד ביחד. זוהי התחלה של שייק טוב. אהם. אוקיי. טוב, אפשר לדלג על התואר שלי? לא. טוב. אני יודעת את זה! אלו בעלי חיים מחזיקים ידיים בשנתם. דולפינים, חולדות, שימפנזות או לוטרות? פליז, האימור שלי זה לוטרות. יאה! הייתי אומרת שימפנזות, אם זה היית טועה בכל מקרה. לוטרות הם, בגלל שהם במים, אז הם מחזיקים ידיים כדי שהמים לא יפרידו ביניהם. זה ממש חמוד, יש להם כאלה תמונות שהם כזה ישנים, זה כזה ככה. אוי, כן! ממש בננה. ידעתי שלי יהיה פחות טוב בקשר הזה, היה לי ברור. חכי, זו שאלה אחת, יש לי עוד שבע. טוב, יפה. את יודעת שהחתולות שלנו, את החתולות שלי ושל שלך אחרות על בננות? באמת? זה בסדר לחתולים לאכול בננות? בדקנו, אפשר להביא להם, אבל בזהירות, לא הרבה כי זה יכול להתקע להם הגרון, אז צריך להביא לכל פעם חתיכה קטנה. אומייגאד, אני אביא לחתולים שלי, אני רוצה לראות את זה. זה ומנגו, היא נוחה. באמת? אנחנו מעמיץ מנגו והיא ראה את זה. זה תהיה נחמד עליי, תהיה נחמד עליי. זה... היי החיה הנפוצה בעולם. חתולים, עכברים, תרנגולות או כלבים. יש מלא מהכל, תרנגולות בחוות החופש אמרו שהם פתאום היה להם מלא, כי הם מלא התרבו. עכברים יש בכל מקום, אבל חתולים יש גם מלא. אוף, זה כאילו האובייס יהיה חתולים, אבל אז זה בטח מכשיר, זה הרעיון, לא? לא סנאים בכלל, סנאים מפחידים, כי הם יכולים להשתלט על... טוב. מה, לא נמלים או כל מיני חרקים כאלה דווקא הייתי חושבת? אני חושבת שזה לא כולל. לא כולל חרקים, אוקיי. התרנגולות זה לא. אני נוטה לחשוב ההפך. למרות שיש בעצם, רגע, אני חושבת על בתים ואזורי מחיה, רגע, אני פה חשבתי לגמרי. כן. אוף, תרנגולות. כן! יואו, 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 אוקיי. טוב. כמעט אמרתי עכברים. טוב. יש פה עוד חצי. אני גם אלך על הבננה. בננה עם חמוצים. כן, אנחנו השפיות הבאות. מאסטר שף, here we come. איזה בעל חיים מביא למותם של הכי הרבה בני אדם בשנה? נראה לי גם את זה אני יודעת. יתוש, אריה, קריש או דוב. קריש זה בטוח, לא? כי על קריש יש כאילו מלא סטיגמות, וכזה עושים עליו סרטים כאילו הוא מפחיד, אבל הוא הורג ממש מעט אנשים בשנה. וכאילו נראה לי תכלס יתוש. כאילו נראה לי... תכלס, בני אדם מביאים למותם של יותר בני אדם יתושים, אבל נראה לי שיתוש, כי הם כזה עוקצים ויש להם מחלות, אז יתוש הוא ההימור שלי. מה יהיה? אוקיי, טוב, נראה לי אני אלך על כזה שייק שוקולד, אז אני אוסיף אוראו. שאוראו זה גם טבעוני, by the way, תהיו מופתעים. אני לא רוצה לשחק יותר, דגת.
כמה אמבטיות נחוצות בשביל לייצר המבורגר. כאילו מבחינת ליטרים של מים, זה הקטע. שוב, למה שלי הכי קשות? 82 זה בטוח לא. זה או 18 או 84. רגע, אני גם חושבת. 84 מרגיש לי קצת רחוק, קצת הרבה. אם מישהו מילא אותה אמבט יד החצי, אבל הוא מילא אותה עד הסוף, איך אני יודעת? נכון. מה זה שיות האלה? 18? כן! יש! אוקיי, אוקיי, אוקיי. או שאני אקח משהו אחר. תעבור שעתיים. יוצא ממך אוויר, אז משהו נפתח. זה הפתיחה הכי עקומה של שגית אבר, סליחה. אני לא יודעת מה החוזק שלו. פתאום מפול על חמוצים. איזה בעל חיים שוחה בעמידה? לוויתן, תמנון, סוסון ים או דג חרב? טוב, נראה לי לא לוויתן ולא דג חרב, כי הם כאילו שוחים עם הפרצוף קדימה והזנב אחורה, נראה לי. כאילו, תמנון, הוא נראה לי שוחה כזה לכל הכיוונים, נראה לי. וכאילו, נראה לי סוסון ים הוא הכי כזה בעמידה. אבל זה גם מרגיש קצת לא מכשיל כזה, כאילו זה כן, כאילו, נראה לי אני אלך לסוסון ים, אבל יש לי טעיות לגבי התמנון. טוב, אני מאמרת על סוסון ים. יש! מתי מקבלת משהו מגיל? טוב, נשים שוקולד פנדה. סבבה. בוא נעשה טוויסט בסוף שמחליפים שייקי. לא, בואי לא נעשה את זה. יודעת מה, חכי, בוא נראה לזה שלא תנית ומה ייכנס לי לשייק. אוקיי. איזה בעל חיים לא יכול לקפוץ? ג'ירפה, סוס, פרעוש או פיל. טוב, סוס זה בטוח לא. כאילו, פה. כן. די עושים את זה הרבה. פרעושים גם קופצים. כמו שהקרצייה הרבה. טוב, פרעוש גם קופץ. נראה לי ג'ירפה או פיל. או, זה אני לא יודעת. אני אף לא ראיתי אף אחד מהם קופץ, אז אני לא יודעת איך להתייחס לזה. פיל כן יודע לקפוץ. זה לא ראי, אבל בקרקסים פעם היו. וזה דבר מזעזע, אבל זה אומר שהם כן יש להם את היכולת לקפוץ. כאילו המבנה של הרגליים של הג'ירפה נראה לי יש פחות סיכוי שהיא תוכל לקפוץ. אבל פיל גם נורא כבד. זהו, נכון. אני ממש לא יודעת. נו, ג'ירפה. זה פיל? פיל, רגע, ג'ירפה יכולה לקפוץ? בחיי לא היא ג'ירפה קופצת. טוב, מה הכיף הבא שלי? מה? זה לא עובד עם חמוצים, אבל. רסק עגבניות. רוטב עגבניות. שייק פסטה. אוי, לא. רק פילוקים. זה לא נראה טוב. אני שוב שאלה שאני יודעת. נראה לי. היא פשוט יודעת מלא דברים. כמה ביצים מטילה תרנגולת בטבע כל שנה? 500 עד 600, 1 עד 5, 200 עד 300 או 8 עד 12. תרנגולת בתעשייה מטילה כמעט ביצה כל יום, זה יוצא בערך כאילו 300 ביצים בשנה, ותרנגולת בטבע מטילה בין 8 ל-12 ביצים בשנה. אני לא רוצה. אומייגאד. גואה, נוערת, גואה. כל התשובות נכונות. לא יודעת. מה פרה עושה? פרה גואה, נכון? פרה גואה. כאילו פרה עושה מו, ככה אני מכירה את זה. אבל גם עז גואה, לא? שעז עושה הכל. רגע, סוס, איך הוא, מה, איך קוראים למה שעושה? צוהל. אוקיי, נכון. סתם, אולי אני טועה בכלל, סוס צוהל. אין לי מושג. מה זה פרה? בכלל שמעתי את הביטוי הזה, או נוערת עם עין, מה זה אומר? שלח לי שאלה. גואה? אני כבר רואה את זה. מה היא עושה הכל? היא פועה. היא פועה. מה זה פועה ומה זה נוערת? איזה חיה נוערת? חמור. איקס! אוי לא, אני לא אוכל, אני לא אוכל לסבול אחר, וואו. הייתי מניפה את הממתק המקסיקני מהצד השני, סבבה? מי המדינה הראשונה בעולם שאסרה כלובי סוללה? שווייץ, ישראל, פינלנד או אוסטרליה. טוב, כלובי סוללה, למי שלא יודע, זה כלובים שמגדלים בהם את התרנגולות, כלובים מאוד צפופים, גם בלי רצפה נורמלית, יקומה ועשויה מסורגים. מי הראשונה שעשתה? אין לי מושג, אני מניחה שלא ישראל, כי יש כאן עדיין כלובי סוללה.
כאילו מרגיש לי שזה או שוויץ או פינלנד, כי הם כזה מדינות יותר... נראה לי אני אמר שוויץ, אבל אין לי מושג שוויץ. באמת? אני מרגישה כל כך לא נעים, זה לא פייר. הצילו, מישהו, הצילו. כן, אבל הקטע שזה מספיק שיש משהו אחד לא טוב, וכל השייק מתקלקל. כן, כשיש שלושה. רגע, לך אין עדיין שום דבר מגעיל. נכון. אפילו לא אחד. כמה אחוזים מפרות החלב בארץ זוכות לצאת למראה בקיץ? 50%, אף לא אחת, 15% ו-72. זה נראה לי כאילו משהו טוב מדי בשביל להתנונן. כן, אני... אף לא אחת. יש! יש! כל כך לא יש, זה נורא, אבל תודה לאל. אני מנסה לראות אם המנגו יצליח איכשהו לבטל את כל השאר. כאילו אני עובדת על עצמי שזה יעזור עם חמוצים כתב וחדר. בואו. אך מה, את חייבת לצאת במשהו. מה? מה צבע הזיעה של היפופוטם? יש לו צבע? וואי, בלי שזה יהיה ברור. אוקיי, זיעה של בני אדם היא שקופה, אבל יש צבעים אחרים לזיעה בכלל באופן כללי אצל חיות. האופציות הן שקוף, שחור, אפור וורוד. כאילו, אני רוצה להגיד שקוף, אבל נראה לי זה כזה... too obvious. כאילו, היפופוטמים, אז הם כאילו חיה שהיא אפורה, אבל לפעמים מציירים אותם בצבע ורוד. נכון? יש כזה קטע שנותנים להם גם ורוד, אולי זה בגלל זה. טוב, אני מבטלת את שחור. נראה לי, אני לא יודעת. כאילו, למה מציירים אותם ורוד אם אין שום קשר? אני לא יודעת. ורוד? מה? אני נשבעת שהיא לא יודעת את שום. אשכרה, זה ממש נראה מחור. ורוד, באמת? אז בטח בגלל זה מציירים אותם ככה. טוב. איזה בעל חיים מסוגל לנשום דרך הישבן? מה? יש חיה כזאתי? היפופוטם, צב, חרגול או נחש. למה ש... כאילו, אין לכם פה? זה או נחש או חרגול. כאילו, נחש, יש נחשים שאין להם חריצים של אף. לא יכול להיות שזה היפופוטם, היה לנו עכשיו שאלה עליו. כאילו, עכשיו למדתי להבדל בין קמטן לנחש, ואני זוכרת שהם דיברו על... מה זה המילה הראשונה שאמרת? קמטן. מה זה? או! אני זוכרת שאמרת, בוא נעקב טיפה, אני זוכרת שאלת אותי. קמטן! זה קרה לי מקרה מאוד נפה. זה נראה שנראה כמו נחש, אבל זה בעצם פשוט לטעה שאין הרגליים, והיא יבבה יותר. כשהייתי בצפון אצל שחר, יצאתי החוצה לקפה בבוקר. פתאום דרכתי למשהו שירגיש כמו נחש, והתחלתי לסרוח גם מהפחד שלא פגעתי בו, וגם מאומגד נגעתי בנחש. כן. ואז מסתבר שזה פשוט היה קמטן קטן, שהוא בערך כזה אובי, כאילו, יש לו אובי והוא נראה כמו נחש. מה ההבדל ביניהם אז? כאילו שזה ארסי או לא? זה קמטן שפפיים, שנחש אין. יש לו אוזניים שנחש אין. לנחש אין אוזניים? למרות שוולדמורט אמור להיות כמו נחש, ולוולדמורט יש חריצים שהם אף. נכון. הוא לא עושה ככה, נכון? אני כל כך לא מבינה בחרקים, אין לי מושג. אחרי מוצאים את הכל, אז הצרצרים. זה הרמת ידע שלי. חרגול זה זה שהוא כאילו... שקופץ, לא? כן. נחש. מה התשובה הנכונה אבל? צב. צב? יכול לנשום דרך... זה טוב, זה טוב, זה מנטרל טעמים, זה מעולה. זה מעולה, תודה רבה, בצל. כאילו רק בצל מטוגן. בצל אני יכולה לאכול, פעם לא הייתי מבינה את זה, עכשיו אין לי בעד בביסקי. זה לא רוצח לך את הפה. טוב, זה בדיוק העניין, זה מנטרל את כל שאר היחסה שיש פה. תראו מה זה, תראו מה זה, תראו איזה יופי, ימי, למה? זה השייקים שלנו. אוקיי, תראה. איזה אחוז מהפלסטיק בים מקורו בציוד דייג? או 15, או 25, או 70, או 100. עכשיו, 100 זה לא יכול להיות הגיוני, כי... כאילו, לא, נכון? אנשים, כי... שקיות פלסטיק, כן, קשים וכל זה. כל מה שאנשים זורקים הולך לשם בטוח. 15 זה נראה לי מעט מדי, אני נוטה לאו 25 או 70. 25? לא! רגע, זה 70? זה מלא. בוא'נה, זה מלא, אני גם הייתי אומרת 25. מה זה, זה כאילו כל הרשתות? אוקיי, רשתות דייג זה... כאילו, רוב הדייג בעולם זה לא דייגים חמודים כאלה שעם החכה שלהם הולכים והורגים דגים בעצמם. זה ספינות גדולות עם רשתות ממש ממש ענקיות, ופשוט אוספות את כל מה שיש, בעיקר כאילו דגים, אבל גם יש צבי ים, דולפינים, לוויתנים. כל הבעלי חיים שחיים באותו אזור, אז הם פשוט נאספים. הם פשוט אחרי כמה ימים שהרשת שמה, אז כאילו מוציאים את זה מהמים, והם גם לאט לאט גוססים בתוך הרשת, כי הם נתקעים שם, ו...
לימור הסבירה עכשיו שזה 70% בגלל שבאמת הרשתות האלה, אז או שמוציאים אותם אחרי כמה ימים ומשתמשים, או שפשוט לא מוציאים אותם, והרשתות פשוט נשארות שם, זה הופך לרשתות רפאים, ופשוט בעלי חיים ממשיכים להתאפס ברשתות, כל הזמן בעצם, כי זה פלסטיק, זה לא מתקלה, והמון המון בעלי חיים נהרגים. אם אתם שואלים מה אפשר לעשות לגבי זה, אפשר להפסיק לאכול דגים, כי כשאנחנו אוכלים דגים אנחנו עוזרים לתעשיות האלה, ואנחנו יכולים להפסיק לעזור לתעשיות האלה, ואז יהיו פחות רשתות ופחות בעלי חיים יתפסו ברשתות האלה. ועכשיו אני הולכת לקבל את הדבר המגעיל שלי לשייק. אוי, זה בטח משהו חריף. איך! איך! רוטב חזרת, אוקיי חברים. איך זה נראה? אוי! את מריחה את זה, יגנובה! אני רוצה לדעת מה נכנס לי לפה. אוי, זה הגיע עדיין, איפה לא התכוונתי? אוי, אוי, אוף, היה לי שהיא כל כך נחמד. אין לי מזל הרי. נו באמת, כמה זנים של פרות יש סך הכל רחבי העולם. מה? כ-400, כ-500, כ-800, כ-1200. וואו, הייתי אומרת 3, כאילו. מה פתאום, רק בסקוטלנד שהיינו, יש שם את ההיילנד קאוס, ויש שם עוד פרות רגילות, ויש שם עוד סוג של פרה בחוות. רק בסקוטלנד היה איזה 10 זנים. טוב, אנחנו נאמר כמה זנים של פרות, יש סך 800. יש! יש! תודה אלוהים, יו. מה יכול להציל אותי? זה הטוב האחרון שיהיה לי בחיים. אני לא יודעת את זה. לפני כמה זמן מתו אחרוני הממוטות? לפני 500 שנה, לפני 5,000 שנה, לפני 50,000 שנה ולפני 500,000 שנה. אז זה בטוח לא 500 שנה, זה נראה לי קצת מדי. זה היה קצת אחרי האייסייג', לא? כאילו נראה לי 5,000 שנה זה גם מעט מדי. אין לי מושג, אני כל כך לא טובה בהיסטוריה. את לא רוצה את העזרה שלי בשביל. שאת שמה לב, את רוצה לסמוך על מה שאני אומרת. 50,000? לא! מה זה באמת? באמת? 5,000 זהו? זה ממש כאילו... רק קצת לפני ישו. זה ממש... כאילו עכשיו. 500,000 או 50. מה זה ביונד או משהו? או סתם קציצה של טבע דלי? ביונד זה 20 שקל לקציצה, אני אהיה חזקים בזה. יו, זה כאילו לא מושג. אוח, זה נפל, החזרת! שלי התחיל מאוד טוב. התחיל בבננה, אוראו, שוקולד פנדה, פקן, עוד בננה, ואז הצטרפו החזרת והקציצה. יקנו פה שייק על בסיס חמוצים. בסיס טוב לשייק. בננות ופקן, שזה מהמם. מרקן מסוכר, לא סתם, זה גם משקע. שוב. אז הגיע רסק עגבניות, חרדל, בצל, קצת מנגו ואוריו לקישוט. אני גם לא יודעת איך החמוצים יגיבו לחלב. כן, החמוצים בכלל יגרסו, שיהיה לי ביסי. או! יהיה לי חתיכות חמוצים, נכון. את מוכנה? שלוש, ארבע. יש איזה צבע של... קי. כן. או! נו, באמת. לא, יש פה עוד רסק וכאלה בצדדים. את חייבת. את חייבת, זה ריח של קי! אוי, לא! זה ריח של סבל, אנחנו עושים את השפעה שישבו איזה 4 ימים, שבוע, בלי שאף אחד פינה כזה. אוי, לא, לא, שלח יותר מסיח אפילו, לא! תודה רבה שעשיתם את הגבל שעשיתם, לא. איך. זה זז כמו ג'לי. כאילו זה נראה כמו שייק סביר? לא, זה לא, שלי לא. שלי ממש לא. אוי ואימים, למה זה קורה? ממה זה? כאילו, תראי, זה נראה שייק בסדר עד שמריחים את זה, נכון? כי זה כאילו יכול להיות... כן, המרכז זה ממש בסדר, הוא לא כמו שלי. אני לא יכולה, אני מתקרבת לזה ואני... 3, 4, ו... ניר! יו, עומי יד. אני אפילו לא כאילו לצעוק, אין לי מילים, אין לי, בחיים לא טעמתי משהו כזה. זה התנסות בכיף. לא, לא. יואו, אני באמת להקריא. אוי, זה מגעיל. ממש. יואו, הבטן שלי עשתה עכשיו רעש שהיא לא אמורה לעשות, היא לא מאשרת את זה.
ייי, שייקים! חשבתי אולי לפחות נצליח יותר, יהיה תעת משהו אחד מגעיל, כזה שתיים. כן. אני לא ציפיתי לשייק 90% מהמרכיבים פה, אין מזווה. עשינו את זה, ייי! אז זהו, אל תשכחו לעשות לייק וסאבסקרייב וללחוץ על הפעמון כדי להתעדכן על כל הסדרות המגניבות שיש לנו כאן בערוץ, וגם אל תשכחו ללכת לבקר בערוץ של נוי ולראות את הסרטון הממש מגניב שהכנו שהתפרסם אצלה בערוץ, ותזכרו לא לשים חזרת בשייקים, לא ממליצה. רוצה להריח? לראות מה... מה המצב? עצובים שהסרטון נגמר? גם אני. אבל אל תדאגו, יש עוד המון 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 סרטונים שאפשר לראות. אז יאללה, תלחצו על משהו. נו, אתם עדיין כאן? קדימה, למה אתם מחכים?